מדריך פאוסטאט. פאוסטאט הוא מאגר מידע המחזיק סטטיסטיקות בנושא חקלאות ואספקת מזון בעולם. הנתונים מגיעים למאגר מהמדינות השונות. יצרן המאגר, FAO. כניסה למאגר, באתר ספריית הפקולטה לחקלאות, מקישים על Databases. במסך Databases מאגרי המידע, מקישים על Databases in Alphabetical Order, ונכנסים לרשימת המאגרים המסודרים לפי א' ב'. מגלגלים את הרשימה עד שמגיעים לפאוסטאט. מקישים על פאוסטאט. באתר פאוסטאט אפשר לעשות חיפוש בשלוש שפות שונות, אנגלית, צרפתית וספרדית. במשך החיפוש נתקלים במונחים ובראשי תיבות שלא תמיד מכירים. הקשה על מטה דאטה פותחת אינדקסים והסברים לנ"ל. אפשר לעשות חיפוש בנושאים שונים, פרודקשן, ייצור חקלאי, טרייד, סחר בתוצרת חקלאית, פרייסז, מחירים, פוד ספליי, אספקת מזון בעולם ואחרים. אפשר לעשות חיפוש בנושאים יותר ספציפיים, pesticides consumption, צריכת חומרי הדברה בעולם, פורסטאט, יערנות ואחרים. השימוש במאגר הוא חינם. בכל זאת אפשר לעשות מנוי בתשלום על ידי הקשה על subscription, ואז אפשר לעשות חיפושים יותר כבדים לפי יותר אלמנטים בו זמנית. לצורך הדגמת השימוש במאגר נעשה חיפוש על סטטיסטיקות בנושא ייצור חקלאי. הקשה על פרודקשן פותחת סרגל שמפרט את הענפים החקלאיים. נקיש על קרופס כדי לעשות חיפוש בנושא גידולים חקלאיים לפני קטיף. מופיעה טבלה המאפשרת לסמן את מה שמעניין אותנו לצורך החיפוש. יש לסמן לפחות שורה אחת בכל עמודה, אפשר לסמן יותר משורה אחת לפי הצורך. בעמודה של קאנטרי, ארץ, נסמן ישראל. בעמודה של אייטם, גידול חקלאי, נסמן סיטרוס פרוט NES. סוגי פרי הדר, non-elsewhere specified in the table. הכוונה לסוגי פרי הדר, כגון קלמנטינות או מנדרינות, שמגדלים אותם בנפח יותר קטן באופן יחסי, ולכן הם לא קיבלו שורה משלהם בטבלה. non-elsewhere specified in the table. בעמודה של אלמנט אפשר לסמן 1-4 מהבאים, area harvested, שטח הגידול, yield, יבוא ליחידת שטח, production quantity, סך הכל ייצור, seed, זרעים. year, שנה, נסמן 2008 ו-2007. אחרי הסימון של המבוקש, מקישים על show data, המערכת מצליבה את המסומנים ומציגה תוצאה. להלן התוצאה. area harvested באקטרס, אקטר 10,000 מטר מרובע. yield, יבוא ליחידת שטח, מספר ההקטוגרמים באקטר, אקטוגרם 100 גרם. production, סך הכל ייצור בטונות. הארץ ישראל, הגידול סיטרוס פרוט NES, השנה 2007 והתוצאות, הנתונים, 2008, התוצאות, הנתונים. לכל נתון בתוצאה מצורף התאריך שבו אנחנו רואים אותו באתר. אם עושים שימוש בנתונים שקיבלנו בתוצאה, חייבים להצמיד עליהם את התאריך שבו ראינו אותם באתר. הסיבה לכך, המידע באינטרנט הוא דינמי. אנחנו יכולים להיכנס מחר לאתר ולעשות בדיוק את אותו חיפוש, ואם המאגר עבר עדכון, הנתונים בתוצאה יהיו שונים לחלוטין. אם רוצים לשמור את הנתונים שקיבלנו בתוצאה, מקישים על Download. נפתחת אפשרות להקיש על Save כדי לשמור את הנתונים בטבלת אקסל. הקשה על Save.
אפשר לשמור על הדסקטופ או בחשבון. הנתונים נשמרו בטבלת אקסל על הדסקטופ במקרה הזה. הדגמה נוספת, נעשה חיפוש בנושא של סחר בתוצרת חקלאית. הקשה על טרייד מציגה מסך שמאפשר לראות סטטיסטיקות בנושא של סחר בתוצרת חקלאית בצורה גרפית. מה עושים? בוחרים, אם רוצים לראות סטטיסטיקות בנושא של יבוא או בנושא של ייצוא, בוחרים את תת הנושא, מסמנים ארץ, מסמנים שנה, מסמנים יחידת ערך, ומקבלים את הסטטיסטיקות בצורה גרפית. אם רוצים לעשות חיפוש באותו צורה שעשינו בנושא של ייצור חקלאי, מקישים טרייד סטאט בסרגל שהופיע כאשר לחצנו על טרייד. טרייד סטאט מאפשר לבחור מסרגל נוסף שהופיע, נבחור לחפש סטטיסטיקות של סחר בנושא Crops and Livestock Products, הקשה, מקבלים שוב את טבלת החיפוש. בעמודה של ארץ בוחרים ישראל, בעמודה של גידול חקלאי בוחרים סיטרוס פרוט NES, באלמנט אפשר לבחור כמות ייצוא וערך כספי של ייצוא, year שנה 2007, show data. המערכת מציגה שוב את התוצאה, הארץ ישראל, הגידול סיטרוס פרוט NES, ב-2007 ה-quantity, כמות הייצוא 9,401 טונות, הערך הכספי 18,080, יש לזכור שהחישוב הוא באלפי דולרים. ושוב, אם רוצים לעשות שימוש בנתונים שקיבלנו בתוצאה, אנחנו חייבים להצמיד אליהם את התאריך שבו ראינו אותם באתר. אם רוצים לשמור את הנתונים, הקשה על דאונלוד. לפרטים נוספים והסברים נוספים אפשר לפנות אל חנה בן אור, ספריית הפקולטה לחקלאות, טלפון 08-9489934, דואר אלקטרוני, הנה בן, שטרודל, סביון, אוג'י, AC, IL.